כזה דבר. אבל אף על פי כן, אם תתעמקי, את תצליחי להבין. זה הרעיון. הלאה, ולכן תקרא את עכשיו, ולכן. ולכן בפועל על האדם ללמוד את הספר הזה בכמה צורות שונות במקביל. רגע, ראית? מה כתוב פה? כן, לעשות כמה סדרים. לעשות איך ללמוד את הספר בכמה צורות שונות במקביל. מה זה אומר? איך ללמוד? כמה צורות שונות במקביל. עכשיו אני אסביר מה הצורות. צורה כזאת, צורה כזאת, צורה כזאת. ואיזה צורות ומה ללמוד, איך ללמוד. וצורת הלימוד? וצורת הלימוד הראשונה היא קריאה של כל הספר כולו, מתחילתו ועד סופו, פרק אחרי פרק, גם בלי להבין את כל הטקסט עצמו. כי בכל פעם שאדם קורא בספר, הוא מבין עוד קצת ועוד קצת, ובכל פעם שאדם קורא את הספר פעם נוספת, הוא בעצם מבין עוד קצת, עד שבסופו של דבר, האדם מבין את הכל בשלמות, וזוהי הדרך הלימוד הראשונה. ויש כמה סיסטמות איך ללמוד דברים, ופה יש, ובעיקרון צריך ללמוד את הספר הזה בכל הווריאציות, במקביל. זאת אומרת, כל יום אתה לומד קצת ככה, קצת ככה, קצת ככה. כן? כי נגיד יש לך 24 שעות ביום, אז אתה נגיד 8 שעות לומד בצורה אחת, 8 שעות בצורה שנייה, 8 שעות בצורה שלישית, כי יש פה 3 צורות. אתה... ובשעה 25, אם יישאר לך זמן, לך תוכל תסתכל מה שאתה רוצה. אבל זה לא לחשבון של היום הבא. כאילו 24 שעות, ואחר כך אם אתה אוכל בזה, זה לא אתה, אבל גם ביום הבא אתה צריך 24 שעות. זה שכל שמלובש, יש שכל בסופרנוס, תתרכזו שנייה, אחת יש שם סצנה בסופרנוס, שהוא נותן, שמישהו מבקש ממנו הלוואה, ארטי מבקש ממנו איזה הלוואה, באיזה עניין, ואז הוא נותן את הכסף, וארטי הזה נותן את הכסף למישהו וכו' וכו', ואז גונבים לו את הכסף, ואז קורה שם איזה סצנה שבקיצור לבן אדם שהוא חבר של הסופרנוס הזה, חסר לו את הכסף, אז הוא מנסה להתאבד, כי הוא אומר לפני שטוני יהרוג אותי, שהוא יהרוג את עצמו, ואז טוני בא להציל אותו, ואז הוא אומר לו, תקשיב, אבל אין לי את הכסף, איך אני אחזיר לך אותו? הוא אומר לו, אבל מה עם החוב של 10,000? הוא אומר לו, תקשיב, עכשיו, הוא כאילו בא בפוזיציה של לעזור לו, טוני. ואז הארטי הזה אומר לטוני, אומר לו, אבל מה עם החוב שאני חייב לך 10,000 זה? הוא אומר לו, תקשיב, זה לא 10,000, זה כבר 11, כי יש את הריבית, אתה כבר איחרת בשבוע. אבל בלי שום קשר, אני אעביר את החוב אליי, אבל אל תחשוב, זה שאני מבטר, זה שאני אעביר את החוב אליי, זה לא מבטרים לך על הריבית, אתה כבר באיחור של שבוע. כאילו, מצד אחד אני ארחם עליך, אבל מצד שני אתה כבר פיגור של שבע, אבל יש ריבית. מה שאני בא לומר, אל תחשוב שזה שאתה צריך לאכול, זה פותר אותך, זה כאילו, אתה אומר, טוב, הייתי צריך ללמוד את הספר רק, אתה אומר, כן, הרי שעה ביום הרי צריך לאכול. אז אתה אומר, טוב, אז אם שעה ביום צריך לאכול, אז כמה זמן צריך ללמוד את הספר? 23 שעות. אז זה לא נכון. אתה צריך ללמוד את הספר 24 שעות. וזה שאתה צריך שעה לאכול, זה אומר שיש לך בעיה. תבין? אבל אל תחשוב שאם הלכת שעה לאכול, זה אומר שאתה במינוס כבר נמצא. תבין? זה המינוס. אתה כבר במינוס בבנק. ודרך אגב, זה ככה בגשמיות. כי זה שאתה צריך לאכול, זה לא משנה את זה שאתה במינוס בבנק. כאילו, אם נגיד אין לך כסף, אתה צריך לאכול, אז הבנק לא אומר, טוב, אנחנו ניקח לו מינוס רק על משהו מעבר ללאכול, רק על המותרות. לא, לא, גם אתה תאכל, נכון, אתה במינוס על שאתה אוכל. הכוונה היא, אתה צריך להיות אחוז בזה 24 שעות, וזה שאתה אוכל זה באמת בעיה, אתה באמת במינוס, נכון? מה זאת אומרת? לא הבנתי. מי כן הבין? תסבירי, רגע, קודם כל תגיד מה היא הבינה, אחר כך נשאר שאלות, כן. אני חושב שאני הבנתי שצריך להיות בזה 24 שעות, כי אם רוצים להבין את זה בשלמות, אז באמת צריך כאילו לתת את המקסימום. לא לתת את המקסימום. להיות במקסימום. להיות במקסימום. והעובדה שצריך לאכול, ולא יודעת, עוד כל מיני דברים, כאילו זה שזה לוקח איזשהו זמן, זה בעצם כל דבר שלוקח את הזמן הזה, אז הוא בעצם מוריד מהלהיות הזה, מהאחוז. וזה שאתה צריך לאכול ביום שעה, זה לא אומר ממילא שאתה צריך להיות בשכל הזה 23 שעות. זה אומר שאתה בבעיה שעה. זה אומר ששעה שורפים אותך באש. זה מה שזה אומר. אתה מבין? אתה צריך להיות בגן עדן 24 שעות. וזה ששעה ביום מוציאים אותך לגיל. 24 שעות זה משל הכוונה מסירות נפש? כן. מה זה 24 שעות? אין דבר כזה, הכוונה מסירות נפש. יש דבר כזה.
יש דבר. גם בשעה שעה. כי אם אתה תרצה... אוכל, אז מה תוך כדי זה... שינה, ומה עם השינה? מאוד פשוט. אם אתה תהיה רציני, אתה תתחיל לחלום על זה. בשנה אתה תחלום, על מה כתוב בפרק? בשיטות, אתה תחלום, כל מה שירוץ לך בחלומות בלילה, זה מפה רגע, זה ככה או ככה, זה ככה או ככה, כל הזמן. בחלומות. עד שתהיה מרוכז גם בחלומות. אתה צריך גם בחלומות שלך להיות מרוכז. כבר לא מטריד שום דבר חוץ מזה. אני לדוגמה, נגיד, יש דבר שנקרא אפטיים בשרתים, יש בשרתים. אז אורבי. אתה, אני רוצה להגיד לך משפט שנייה. אתה כל הזמן מנסה להבין נמשלים. תנסה להבין את המשלים. תנסה להבין את הנמשל. תשאל מה נמשל. אל תנסה להגיד גם למה הוא מתכוון במשל. אתה עדיין תקוע, אתה תשאל, למה אתה שואל אותי מה זה אורבים? תשאל אותי מה זה העיתון, מה זה שונה? אין הבדל בין מה שכתוב שם לשום ספר אחר. כל הספרים זה אותו דבר. שכל בורא, שכל... תבין אותי, כל הספרים זה אותו דבר בסוף.